לא אמוציות, חביבי, הוא גנב ממני את הבית שלי. הבית שלי, הוא גנב אותו ממני. אני נתתי לבן אדם כסף. זה לא ייגמר. לא מסוים ולא מתלהם. אני נתתי לבן אדם כסף, ואת מה שמגיע לי הוא לא נתן לי. זה הכל, אני רוצה את מה שמגיע לי. מספיקה לך. זה הכל, אני את מה שמגיע לי רוצה. בסדר? כי הוא עומד על אדום לבן. אני נוסע לתחנה, אבל אני אחזור דרך. אני אקפיץ אותה לתחנה. אל תקפיץ אותה לתחנה, תגיד לה לרדת עכשיו. כבר ירדה, לך כבר. 24, גנב ממני כסף. מה זה? זה הכל בחוזה, מה זה? שיחזיר לכם את הכסף. מיד אנחנו לא הרמנו עליו ולא שום דבר. יש לי חוזה איתו, הוא גנב ממני את הכסף. הוא גנב בפוטנציאל. אתה דואג. אם הוא אומר תקפת אותו שילך לקופת חולים שיביא תעודה רפואית. תגיד לו שילך ל... גוטליב, תלך לקופת חולים. חבל שכל המצב הטבע שלו מביא את זה. חבל. ואין לך סיבה כאילו להביא את זה, נגדנו לפחות. נגדנו לפחות אין לך סיבה. אושרי, מי באוטו נשארים בו, שבוא עם האוטו שלנו חדש. בוא נגמור את זה בתחנה, בוא. בוא, תכנסו חבר'ה לאוטו. אתה מגיע, קחו מזרדים כמה אותם. לא, התאבל בניידת? מה שאתה רוצה? אני יכול לבוא גם באוטו שלי. אושרי! אושרי! כן, בדיוק ככה. סע לתחנה אחרי. צודק, תומאס. אז אולי, תדבר אליו ברכב שלו, אני כבר תחנה. דיברו איתו, אמרו לו, גנבת לנו $1,000,000, תן לנו הסבר.